כאן עורך הדין אורית בן דורי שם טוב, אנחנו שוב בתוכנית שלנו נשות ראשון, שמשודרת באפליקציית אסקימו ובסלקום טיווי. והיום איתנו מירי ארזי. נעים מאוד, דורית. מירי היא פסיכוגרפולוגית, היא מאמנת ועדה מומחית בבתי משפט. היא בת 66, אימא לשלושה, גרושה וסבתא לתשעה, ילידת חיפה וגרה בראשון משנת 79. נכון. שלום מירי. שלום נורית, מה שלומך? בסדר גמור. מירי, ספרי לנו מה זה פסיכוגרפולוגיה. כי אני יודעת מה זה גרפולוגיה ואני יודעת מה זה פסיכולוגיה. שנים תרנסתי פסיכולוגיות, אבל מה זה פסיכוגרפולוגיה? זאת אומרת, זה לקחת את שני המקצועות ולחבר אותם, כי אני חושבת שאי אפשר לאבחן גם כתב יד של אדם או לאמן בלי ידע כלשהו בפסיכולוגיה. וכיוון שיש לי תואר ראשון בפסיכולוגיה, ואני גרפולוגית ומאמנת, אז פשוט שילבתי את שני המונחים יחד, שאנשים ידעו שאני גם כן עוסקת גם בנפש האדם. אז קודם כל, את היית מאמנת? אני קודם כל הייתי, זה נקרא בזמנו הכוונה וייעוץ. הכוונה וייעוץ. כן, כשאני התחלתי, עוד לא היה דבר כזה. לא היה דבר כזה, אבל מה שמסתבר שבלי לדעת, אינטואיציה, כלומר התחלתי לאמן, למרות שזה עוד נקרא הכוונה וייעוץ. יפה, אז בעצם כמה מתוך המקצוע שלך זה לימודים? כמה זה ניסיון וכמה זה אינטואיציה? אז אם אני אלך על לימודים, הלימודים והניסיון אצלי נושקים אחד אל השני. אם את שכי למידה אוטודידקטית, כלומר מאז שעניין, תתחיל ככה. אני בפעם הראשונה שנפרדתי מאב ילדיי, התחלתי לשאול את עצמי שאלות כי זה היו גירושים פעם שנייה. בפעם הראשונה הייתי נשואה שבועיים, אבל יצאנו 7 שנים לפני כן. ורציתי לבדוק מה לא בסדר, כמו שתמיד אנחנו עושים, מה לא בסדר בי. למה אני לא יכולה להחזיק קשר? בדיוק, למה אני לא... למה אני כזאת תפוקה? ממש ככה. אוף, אנחנו לא תפוקות, אבל זה מה שלוקח אותנו קדימה. הרגשי אשם. הרגשי אשם, ואני חושבת שיש לזה גם משהו מהבית שגדלתי בו. זאת אומרת, אם בבית מחזקים את הביטחון שאתה, והורים תעשו את זה, אם בבית מחזקים את הביטחון של הילד, שגם אם הבאת רק 60, אתה הילד הכי טוב, ולקחת את החוזקות. ההורים שלי כל הזמן הדגישו בפניי את החולשות שלי. ואז חשבתי, אוקיי, אז אולי באמת אני לא בסדר. ואז התחלתי לקרוא ספרי זוגות, זוגיות. והורות. ואיך אומרים, ילדים להורים ניצולי שואה, כי הוריי היו ניצולי שואה. הייתי גם ילדת מפתח. כלומר, כל הדברים האלה... גם העבודה האוטודידקטית שלך. בדיוק. לימוד עצמי, ללכת ולקרוא, בטח לקחת ספרים מספריות. ספרים מספריות וספרים מאוניברסיטה הפתוחה, שיש להם המון ספרים נהדרים בנושא של פסיכולוגיה וקרימינולוגיה. זאת אומרת, אני שמעתי בתור ילדה, יש לה חשיבה קרימינולוגית. זה נורא. אם הייתי משתמשת בזה למהפכות... זה כל כך טוב, זה כל כך טוב, זה פשוט נהדר. כל הדברים שאנחנו חושבים שהם הדברים הכי רואים, הכי רעים בילדות שלנו, זה בעצם החוזקות הכי גדולות. החוזקות, ומשם אנחנו צומחים. אחר כך אינטואיציה, זה אינטואיציה היא קיימת בכל אחד מאיתנו, כלומר אמא שמרגישה שהבן שלה בבית הספר לא מרגיש טוב, קראו לך מקרים כאלה? שהייתה לך איזושהי תחושה, שהייתה לך תחושה, אוי אני צריכה לקום לילד בלילה, רק בגלל שהוא לא מכוסה, ופשוט לקחת את עצמך ולכסות את הילד. האינטואיציה שמשהו רע קרה למישהו קרוב או לחברה, או שיש כאלה שקוראים לזה עתידנות, אוקיי? אבל העתידנות זה גם אינטואיציה. תראה, אינטואיציה יש לכולם. השאלה כמה אנחנו מסכימים להקשיב לדבר הזה. ובעיניי זה מאוד חשוב. לתחושת הבטן. האינטואיציה זה בעצם זה בא מתחושת הבטן. כלומר, אני חושבת שזה
אני מאמינה באינטואיציה. שזה מאוד חשוב. מאוד חשוב. גם ללימודים וגם לניסיון. תשמעי, אני לא יודעת אם את... נכון, אני לא יודעת אם את זוכרת את אותה רופאה שאמרה לעצמה, זה לא ברור למה מאפקת חלב, אם אני טועה בחברה, תאמרי לי... רמדיה, נכון. היא פשוט הלכה לפי תחושת הבטן וביקשה לבדוק את כל נכון, את כל הרכיבים, את כל ממה הפורמולה הזו, וזו הייתה אינטואיציה. זה לא היה משהו מדעי, אינטואיציה. מירי, יש לי שאלה. בוא נדבר רגע על גרפולוגיה, אוקיי? את למדת, גם גרפולוגיה את למדת מספרים לבד בעצמך? את מקסימה. קודם כל התחלתי בזה שקיבלתי, הרי אנשים שמגיעים, אז את נותנת להם, באימון, הכוונה, ייעוץ, את נותנת להם גם עבודות בית. והרבה פעמים היו כותבים לי על דף מהמחשב A4. התחלתי לאסוף והתחלתי להסתכל על כתבי יד ואמרתי, יש פה דברים שממש זועקים מהדף. את רואה את, את יודעת, מישהו שהוא לחוץ, אז הוא כותב בכתב לחוץ. כלומר, מה שאת אומרת, רואים את זה על כתב היד. ואז התחלתי לעשות, ואז אמרתי, אוקיי, אני אלך ללמוד. הלכתי ללמוד במכללה למינהל בזמנו זה היה, לא באקדמי, בלימודי תעודה. וכנראה שכבר האינטואיציה וכל הניסיון העצמי, אני המשכתי ללמד שם גרפולוגיה. זאת אומרת, זה כן, זה חלק ממני. זה היה חלק ממך. יש לי שאלה, אדם כשמשתנה, כשהמודעות שלו משתנה, אחרי נניח מוות קליני, אני לא יודעת אם ראית מקרים כאלה, כתב היד משתנה? מוות קליני לא הגיע אליי, כלומר מוות קליני זה יכול להיות גם, אבל נאמר, אירוע מוחי, אוקיי? שהוא... את יודעת מה? כל נושא של פוסט-טראומה. לא, אני רוצה לדבר על אירוע מוחי. לא, פוסט-טראומה. אני לוקחת את זה לכיוון... כי שם באמת נפגע מהמוח. נכון, נכון. אני רוצה לקחת את זה למקום של באמת שינוי תודעתי. כן שקשור למוח, אבל האם השינוי התודעתי בא לידי ביטוי בכתב היד? קודם כל, אם את מדברת על המוח, אז אנחנו יודעים שיש לנו את שתי העונות במוח, שהעונה אחת זה העונה אנליטית, והעונה השנייה, מדברת על העיקריות, והעונה השנייה היא העונה הרגשית. אז ברור שאתה רוצה, את יודעת מה, אני לך אחורה. הנושא של אימון והחיבור של גרפולוגיה, אני חיברתי את השניים כי התשובה שלך היא, כלומר התשובה לשאלתך, על ידי שינוי כתב יד במודעות. אני מודעת לשינוי ואז זה גם נכנס לתת מודע שלי ולאט לאט גם החשיבה העצמית, אם זה נאמר ב... איך לומר את זה? ברכה לי המילה, וזה קורה, הערכה עצמית נמוכה. אז דרך הכתב יד, אני יכולה לשנות ואז לחשוב. עכשיו, יש גם עוד קטע שאני מעבירה, זה נקרא היד שיודעת. זאת אומרת, אני נותנת ליד שאינה דומיננטית לכתוב, הבנתי. לשאלות שצצות ביד הדומיננטית. ואז את מחברת את שני... ואז כן, ואת מקבלת תשובות, כלומר, כולנו יודעים שבעצם התשובות נמצאות אצלנו. אנחנו רק צריכים לדעת איך להוציא, ושוב להקשיב להבנה, לאינטואיציה, לאני שלו. זאת אומרת שכתב היד בעצם גם יכול לשנות את מי שאנחנו, הוא מבטא את מי שאנחנו, כתב היד, אז, ואם אני משנה אותו, אז אני גם יכולה לשנות את מי שאני, אני יכולה להיות יותר מודעת. הבור, קודם כל נלך, אנחנו מדברים על... יותר שאנשים משנים חתימות למשל. יופי. אני אלך קודם לנושא של מה זה בעצם אופי, נכון? האופי אומרים, אני יכולה לומר עליך, נורית, יש לך אופי מהמם. ופתאום מישהו מאחור תצג, זו אופי מהמם, חר של בן אדם, היא זבל. ואנחנו בעצם מאפיינות את אותו אדם. אז בעצם מה זה האופי? האופי זה האפיון של האחר את האדם. בתוך האופי יש לנו שני פרמטרים. פרמטר אחד של תכונות מולדות, שזה מושפע מההורים ומעץ המשפחה, והפרמטר השני זה התנהגויות נרחשות, שזה שוב חינוך של ההורים, הבית ספר
והסביבה. כלומר, שוב המשולש הידוע. אז מה הגרפולוגיה? מה כתב היד יכול לשנות? הכתב יד הוא לא משנה, שאני לא, כלומר שלא לטעות. זה כמו שאומרים, מה יכול לשנות אדם בלבושו? אבל שעושים גרפותרפיה. יפה, זאת אומרת זה נותן למודעות, כמו שאמרתי במשפט הקודם, דרך כתב היד ודרך שיפור. וגם בעצם הכתב היד הוא משקף לנו מה אנחנו רוצים לשנות בעצמנו. אנחנו לא משנים את התכונות המולדות. זאת אומרת שבעצם כתב היד, אם אני משנה את כתב היד, אני יכולה להיות מודעת לאיכויות אחרות שאני מתוארת. בדיוק, שאני רוצה לחוזקות שלי. שקיימות לי כבר, ותמיד היו קיימות, אבל אני רוצה להביא אותם לידי ביטוי. בדיוק. הבנתי אותך. בדיוק. עכשיו, את יודעת מה, בואי, אני אביא כתב יד שלי. אוקיי. כנערה. אוקיי. ולפני 30 שנה, וכתב יד שלי היום. אבל את עדיין נערה. אני... בואי תסתכלי רגע על כתב היד, ותגידי לי אם את רואה פה הבדלים. אוקיי, אני רוצה, קודם כל... שפעם כתבתי, רואה את החתימה שלי של פעם, שחתמתי נורי. אוקיי, ואיך את חותמת היום? וככה אני חותמת היום. זו החתימה שלי היום. נורית, קודם כל, בסך הכל של הכתב, ברור שרואים נאמר את הילדה ואת המבוגר, אבל בסך הכל התכונות הן אותן התכונות. כי אנחנו נולדנו איתן. אנחנו נולדנו איתן. שלמה עכשיו, אנחנו מביאים. נכון. איתם. עכשיו, מה שאת שינית, ואת תצחקי, אבל הייתי רוצה שתחזרי דווקא לחתימה עם הדגש של נורית, כי פה את חותמת את שם המשפחה. זאת אומרת, מה שקרה עם השנים, המשפחה... השתלטה. לא. החשיבות שלך את עצמך שם בצד, ומה שיותר חשוב לך זו המשפחה. עכשיו, לגבי... פה גם רואים שהכתיבה יותר רצה, כלומר, רק יותר ממהרת. יותר החשיבה, המחשבות שלך רצות קדימה, ואת רוצה להספיק יותר. פה המכתב נכתב... באיטיות יותר, בחשיבה, אני אפילו לא קוראת וזה לא חשוב. עכשיו, מה שחשוב, כן, אבל מה שחשוב לציין, שלמרות שיש לך פה שורות, אוקיי, בקטע של בצעירותך, הלכת יותר לפי התקן, כלומר, הלכת בשורות, מה שנקרא, ובכתב הזה הוא יוצא או עולה מהשורות. כלומר, את יודעת שיש כתובות בכתיבת תמר שהן צריכות להיות בתוך השורה, יש שורות, אותיות מעל ויש אותיות מתחת. אז בסך הכל, עכשיו, גם פה, אני אפוך את זה לצד של ה... בכלל כתבת, שימי לב, נורא מעניין. את כתבת, אם נאמר, השוליים אמורות להתחיל בתחילת הכתב, פה כאילו שמרת את השוליים בסוף הכתב. בנייר אמריקאי. לא משנה, תירוצים יש לנו רבים. אז היינו מתחילים, הופכים את זה, אז הופכים את זה ככה. אוקיי. זאת אומרת, התירוצים הם רבים. אנחנו תמיד יכולים, זה תירוץ. אבל כנראה שאז, איך אני, כי השוליים השמאליים בכתיבה העברית, זה העתיד. מה אני רוצה לעשות בעתיד? והשוליים... האימנים בכתיבה העברית זה העבר ההתייחסות. עכשיו, פה את יותר קשורה ויותר מחוברת לגרעין שלך. ופה, כשאת כותבת על ה... באנגלית, את רואה פה באנגלית, את פורצת, ופה זה כנראה תיקון לאחר שכתבת. מה שכתוב פה בשוליים זה תיקונים לאחר שכתבת את המכתב. כי את, גם פה את הולכת עם שורה מאוד ישרה. ולמרות שפה לא הייתה שורה, תסתכלי, גם פה יחסית זה מאוד. כלומר, מאוד חשוב לך מה אומרים עלייך בבית, פה. אוי, זה בעיה, תביא את הנייר. לא חשוב לי כלום, לא חשוב לי מה אומרים. אבל לא, הנקודה ש... גם תשימי לב שהחתימה שלך בשם המשפחה הוא מאוד מוקצן. מאוד גדול, כלומר זה נותן לך גם מגננה. המשפחה הגרעינית, לא הגרעינית, העכשווית, היא נותנת לך מגננה. טוב, אז אולי יום אחד אני אחזור לשם שלי. אני חושבת שתחשבי על זה ששוב את תהיי במרכז העניינים.
בוא נחזור רגע לאימון. תודה על הדוגמה. אני מקווה שלא... לא, אני לקחתי את זה ואהבתי את זה מפה. אז בואי תספרי לנו על היתרונות של אימון. בוא נדבר רגע על האימון, ואחר כך אני רוצה לדבר רגע על הבית משפט. רגע, את מדברת על האימון בשילוב עם הגרף, אוקיי? אוקיי. קודם כל, כשהתחלתי עם ההכוונה וייעוץ, אז הבנתי שהכתב משקף הרבה מאוד דברים. כשהתחלתי לחקור וללמוד את זה, שוב, בצורה קודם כל אוטודידקטית, ורק אחר כך הלכתי ללמוד במכללה, הגעתי להבנות עם עצמי שאני פשוט אתן לאדם לכתוב, זה מקצר לי תהליכי אימון. זה היתרון בעצם. זה היתרון. עכשיו גם לקחתי את זה הפוך. הלבשתי את הכתב, ונתתי לאנשים להביע, כלומר, הרי אותו אדם שבא אליי לייעוץ, הוא היועץ הכי טוב לשכן או לשכנה. מישהו בא אלייך ושואל אותך איזה שאלה, ויש לך, לאדם השני יש לך את התשובה. אז בכתיבה של התחושות שלך, את כותבת את מה שאת מרגישה כרגע, ולמחרת, קחו את אותו מכתב שכתבתם, או את אותו דף, ואז תוכלו לענות לאותו אדם, וזה בעצם אני. זאת אומרת, זה שוב, כמו שאמרתי קודם, זה משקף את מה מרגיש לי. וזה בעיניי זה הדבר הכי טוב. עכשיו, אם בכלל נאמר, אני לוקחת וכותבת את השאלה ביד הדומיננטית, ואחרי רגיעה ומדיטציה כלשהי, עונה לעצמי ביד שאינה דומיננטית, מדהים. באיזה גיל הכתב יד הוא כבר מגובש? עוד פעם, אני לא מדברת על הגילים הביולוגיים. כי הגיל הביולוגי הרבה פעמים הוא שונה, ואת בטח, לא, הוא שונה מהגיל הרגשי הנפשי. אוקיי. אוקיי? זאת אומרת שכתב יד בעצם מתגבש כשהנפש מתגבש. בדיוק. עכשיו, אם את שואלת אם הכתב משתנה, הוא משתנה בין הבוקר לערב גם. מה שאמרת, הוא משתנה עם המצב רוח. עם המצב רוח. אבל, כיוון שילדים, כלומר, אנחנו הולכים בעיקר לפי הצד הביולוגי, אז אני לוקחת כתבי יד של, בוא נאמר, באופן, כמו בכל כלל יש יוצא מן הכלל. אז בכללית אני לוקחת מגיל 18 ומעלה. אבל הגיעו אליי גם כתבי יד של בני 15, ואם אני מקבלת כתב יד, גם את הבן או בת ה-15, אני מבקשת לחתום שמאשרים לי לאבחן את הכתב. אני לא מקבלת כתבי יד עם החותם, חוץ מה שנאמר במקרה שהבן אדם כבר מת, ואני צריכה להוכיח האם זה כתב ידו או לא, שזה משהו אחר. אבל זה בהסכמת העורך דין. כלומר, אני לא מקבלת כתבי יד ולא ציורים, של אף אדם שזה לא בהסכמתו. עכשיו, רגע, אני אחזור. הנושא של ילדים בני 7-8, שהם גם יודעים כבר לכתוב. אני לוקחת ציורים. לא כתבי יד. הוא יכול לכתוב שם את השם, או נאמר מעל הציור לכתוב את מי הוא צייר, כי מאוד חשוב גם... אבל בציור את יכולה לראות גם את ההשתנות הרגשית של אותו יד. נכון. ומאוד חשוב לי, שלחו לי הפעם בעוד זעקה, הילד צירטט לי, הציר לי שירבות שחור. חבר'ה, השחור זה לא נורא. יכול להיות שבאותו רגע היה לו את ה... שחור זה מעולה, זה מעולה. שחור, את יודעת מה אומר השחור? נו. השחור אומר חוכמה, אינטליגנטיות, חגיגיות, לפתית רוב נוער. אז תמיד תכתבו בעת שחור? כן ולא, אני יותר אוהבת את הכחול, כי כחול זה תקשורת. אז כתבו בעת כחולה. תגידי, אפשר להסתיר דברים כשאני כותבת? אני יכולה להסתיר דברים אצלי, נניח אני פסיכופתית. יש מצב שאת לא תראי את זה בכתב היד? קודם כל, תמיד יש מצבים. אין מושלם, כמו שהחיים שלנו לא מושלמים. האדם יכול ללמד את עצמו להסתיר, לכן אנחנו, כשאנחנו צריכים לדעת את באבחון את הנושא הפסיכולוגי, איך הוא היה בזמן הכתיבה, אוקיי? כי הרבה פעמים נאמר בצוואות, הוא היה קשיר. אם הוא היה קשיר, לא רק קשיר, הלחץ של הילדים, אתה משאיר לי את הכל, אז גם כן צריך
סליחה, צריך לראות. עכשיו, מה עושים? מבקשים כתבי יד נוספים. אבל שוב, זה גם אמר, מה זה פסיכופת? פסיכופת זה יכול להיות מצב... זה רק דוגמה. לא, אבל אני, חשוב לי לציין, כשאנחנו אומרים פסיכופת, אני יכולה לומר מצב פסיכוטי. אוקיי? פסיכופת זה שאנחנו רוצים להגיד על חבר, הוא פסיכופת. זה כל הזמן. זה הכל שוב. זה רגעי. זה לא, לא, זה גם יכול להיות לתקופה. אבל זה זמני. זמני. עכשיו, אחד הדברים שנאמר גם שחשוב לקחת באבחון, או אפילו באימון, מחלות בעבר, מחלות היום, כלומר, לא, לא כל כתב אני יכולה לאבחן, אם נאמר האדם מאוד מאוד חולה, אז זה לא הוא. אז יש דברים אחרים שעושים. אז כשאת מגיעה לבית משפט, ומבקשים ממך עדות, מומחה, לגבי כתב יד של מצווה, או לגבי חתימה של מישהו שחתם על כתב ערבות באיזשהו שלב, הוא אומר שהוא לא חתם. מה את עושה שם בדבר הזה, ואיך בית משפט מקבל בעצם את החוות דעת שלך? קודם כל חשוב לציין שההחלטה הסופית היא של השופט או השופטת. כלומר, יכולים לבוא 10 מומחים, אבל מה שהשופט או השופטת מחליטים, זה הפסק דין. כן. עכשיו, אם נאמר, אני גרפולוג היחיד שבא להבחין, כי לפעמים כל צד מביא גרפולוג מטעמו. גרפולוג מוסכם. מטעמו, לא, מוסכם. אם את היחיד, זאת אומרת שאת הגרפולוגית המוסכמת. כן ולא, כן ולא, זאת אומרת גם יכול לבוא עורך דין של הצד השני בלי גרפולוג מוסכם, לומד קצת את החומר, ואז תוקף אותך בבית משפט לפי הידע, אבל אני ממליצה לא לעשות את זה, כי אין לו את הידע, ואז השאלות הן ממש לא שאלות מקצועיות, וחבל. עכשיו, אני גם, כלומר, אני תמיד מבקשת דוגמאות חתימה, דוגמאות חתימה שמוסכמות גם על זה שטוען שחתימתו מזויפת. זאת אומרת, ואם הוא כבר נפטר, אז חייבים להביא עוד דוגמת חתימה מהבנק, כי אם זה חתום על הצוואה, לדעת, וצריך להביא גם עוד כתבי יד, או מכתבים, או חתימות, מתקופה קרובה לכתיבת הצוואה וחתימתה. עכשיו אני גם ממליצה, נאמר, אם יש במקרה עורכי דין ששומעים אותי, שאם יודעים מלתחילה שבאים לחקור את הצד שבא, הגרפולוג שבא מטעמכם, בבקשה תבקשו שאלות הבהרה להעביר לגרפולוג, שהוא ידע גם מה לענות. כי הרבה פעמים אתה עושה אבחון, נאמר, שנה, שנתיים, חצי שנה קודם, אתה לא יכול לזכור מה היה הלחץ. אז רשמת או לא רשמת, ולפעמים זה נשאל. ואת יכולה לדעת אם אותה חתימה, זו החתימה שנחתמה לפני 20 שנה, זו אותה חתימה של הבן אדם מהיום? בדרך כלל החתימות משתנות. כלומר, חתימה של לפני 20 שנה היא לא חתימה של היום. כמו שראינו. כן. עכשיו, אבל את יכולה לדעת שזה אותו אדם חתם? כן, בהחלט. אבל שוב, חייבים לקחת כתבי יד מתקופת החתימה הקודמת והעכשווית. עכשיו אני רוצה, לפני שאנחנו מסיימות, וואו, זה עבר מהר. כן, שתתני לצופות שלנו שני טיפים, או כמאמנת, או כמומחית בבית משפט, לגבי ההתנהלות שלהם בחיים. כשאת אומרת לגבי עדות בבית משפט, אין לי מה לתת, כלומר, הם מביאים את, צריכים להביא חתימות כמה שיותר, או לבדוק טוב טוב לפני שהם מביאים, לראות באמת אם זה מזויף או לא בראייה שלהם. כלומר, זה הדבר שם. לגבי אימון. כן, לגבי החיים. יש, כלומר, ואני מאוד שמחה שזה הגיע, הפסיכולוגיה החיובית, החשיבה החיובית. כלומר, באמת, ובאמת מהמקום שאני חוויתי לצערי את זה על בשרי, תעלו בפני הילדים, בפני בת הזוג, בפני בן הזוג, בפני העובד שלכם, את הדברים החיוביים. גם אם יש לכם איזושהי הערה, תנסו לתת את ההערה הזו בצורה, עם קצת חיוך, לא ציני, לא להיות ציני,
אבל עם חיוך, עם חיוך ולחשוב על הדברים הטובים, ובייחוד עם ילדים. אז אני רוצה להודות לך, מירי ארזי. תודה רבה לך, נורית. פסיכוגרפולוגית. אני רוצה להגיד לכם, שתסתכלו מה ראינו פה. ראינו פה ילדה. זה נכון. ילדה בעד כמה? 66. 66. שעוצבה מסיפורי הילדות שלה. ממש ככה. עוצבה מעצם זה שהיא הייתה בת לניצולי שואה. עוצבה מהדרך שההורים שלה גידלו אותה. הפכה לבן אדם נפלא. וחכם ואוטודידקט, לא דיברנו על זה שאובחנתי עם הפרעת קשב. נכון. וגם זה בנה אותה להיות מי שהיא, והיא למדה להתמודד ולהתעלות מעל לכל המכשולים. שזה לא היה קל. שברור שזה לא היה קל, זה המהות של החיים שלנו, ולעשות כל מה שהיא יכולה כדי להיות מי שהיא היום. וגם כמאמנת בתקופה שלא היו מאמנים. נכון, אני חושבת שהארגז כלים שקיבלתי מהחיים, ומאוד חשוב לציין, ותודה שאת עוזרת לי או שגזלתי דקה, חבר'ה, מה שמתאים לאחד לא מתאים לשני, מה שמתאים לילד הזה, שעשינו עליו את כל השגיאות, גם על הילד השני נעשה, כי נדמה לנו שאנחנו מתקנים את מה שלא עשינו עם הילד הראשון. כל ילד זה עולם ומלואו. זה נכון. וזהו, זה מה שאני רוצה להגיד. אז כשאומרים לכם שאתם לא מספיק טובים, או שיש לכם כל מיני חולשות, דווקא החולשות שלכם, הם החוזקות. זה החוזקות הכי גדולות שלכם, ותדעו לקחת את זה לכיוונים אחרים, וגם אם אתם לא מעתיקות מספיק מהר מהלוח, וגם אם אתם חלשות בחשבון, אז יש לכם יכולות אחרות שאתם יכולות לכבוש איתם הרים ופשוט להצליח ולפרוץ. אז קחו את עצמכם עם כל מי שאתם ותעופו קדימה. ואני מודה לכם שהייתם איתנו בתוכנית נשות ראשון שמשודרת באסקימו טיווי. אני מזמינה אתכם להיכנס ולראות את התוכניות הנוספות של נשות ראשון בדף הפייסבוק של נשות ראשון. אני מזמינה אתכם להיכנס לדף הפייסבוק של רשת נשית המרכז לשוויון, איך קוראים לזה, אני אתם משוכחת. כל כתוב, לא? לא. רשת נשית, לא משנה. המשרד לקידום מעמד האישה, בסוף נזכרתי, הדף הזה מלא בפעילויות עבורכן, ללא תשלום, בתשלום מאוד מאוד סמלי, שיכול לעזור לכם למצוא את העוצמות שלכם ולקחת אתכם קדימה. אז תודה שהייתם איתנו, תודה למירי. תודה גם לך, היה כיף. תודה לעורכת דין נורית בן דורי שם טוב ולהתראות. להתראות.